שבוע טוב, טוב שחזרתם אלינו, תוכנית עשירה במיוחד, ואיתנו עכשיו באולפן, מאי גולן, חברת הכנסת מהליכוד, שבוע טוב. שבוע טוב ומבורך. אני רוצה להתייחס לאמירה שלך, לחבר הכנסת נפתלי בנט וגדעון סער, שאת אומרת להם, מחבלים מתאבדים. זאת אמירה מאוד קשה וכואבת, אז נשמח ככה לשמוע את הפרשנות שלך בעניין. מדובר קודם כל במטאפורה, בהקבלה והשוואה מאוד מאוד מדויקת, יש לציין. כשאני אמרתי, כשנפתלי בנט וגדעון סער יוצאים למשימת התאבדות, כשהם פוליטיקאים שיודעים שאין להם לאן לחזור, זה להבדיל אלף אלפי הבדלות, דומה למחבלים מתאבדים כשיוצאים למשימת התאבדות ויודעים שאין להם לאן לא לחזור. לא מצאת השוואה אחרת? אני רוצה להגיד לך משהו, אין דבר יותר מסוכן בפוליטיקה, לא הישראלית אלא בפוליטיקה העולמית, מאשר פוליטיקאים שאין להם לאן לחזור. הם יעשו וימחרו כל דבר באידיאולוגיה, באמונה ובעקרונות שלהם, כולל את עם ישראל וכולל את העם היהודי, כדי לשרוד. ואת צריכה להבין שמדובר פה עכשיו במנהיגי ציבור ללא ציבור. זאת אומרת, מדובר באנשים שאם היום אנחנו הולכים לקלפי לא עוברים את אחוז החסימה בצורה ודאית, והם לוקחים את העם ואת קולות הימין והמחנה הלאומי שהצביע להם, ומרמים את העם ומסכנים את ארץ ישראל השלמה. תראה, אני רוצה להגיד לך הרבה דברים. אני, נפתלי בנט, יודעת כבר לא מזמן שהוא נוחל והוא שקרן והוא ירמה את עם ישראל. ידעתי את זה לאורך כל הדרך. את גדעון סער הכרתי סליחה, שהוא היה שר פנים. הכרתי שהוא פעל נגד המסתננים, הכרתי שהוא פעל למען תושבי השכונות בדרום תל אביב. לא האמנתי שבשל שנאה שכל כך מעברת, גם מעברת כנראה עיני צדיקים, הוא ימכור את עם ישראל. וזה מה שקורה פה. זה שוחד, מרמה והפרת אמונים. חברת כנסת, שנייה, אני רוצה להסביר. זה מה שנפתלי בנט עושה. שוחד, מרמה והפרת אמונים. הוא קיבל שוחד כדי להיות ראש ממשלה. את יודעת מאיפה בציטוט שוחד, מרמה והפרת אמונים, נכון? הוא קיבל שוחד כדי להיות ראש ממשלה. הוא מרמה את כלפי המחנה הלאומי שבחר בו. אני יודעת בוודאי מאיפה זה בא, אבל מי שהביא את זה הוא השקרן, הוא זה שלקח שוחד, הוא זה שמרמה. אני רוצה שתבין, את מדברת על נתניהו או על בנט? לא, אני מדברת על נפתלי בנט. מרמה, הפרת אמונים ושוחד היה גם, והחברים החדשים שלו מקרי מיניסטר שעכשיו עומדים בחוץ ומגבים אותו ותומכים בו ומפגינים. אבל רגע, אלו הם החברים שלו, סעדי בן שטרית, הם החברים שלו. האם אני יכול להבין ממך שהמילה מחבלים הייתה לא נכונה ואת מתחרטת עליה? ממש לא. את עדיין קוראת לו מחבל מתאבד? ממש לא. בוא, אני רוצה להסביר לך משהו. חברת הכנסת מאי גולן, ואני מרשה לעצמי לשנייה לדבר על עצמי בגוף שלישי, לא אומרת דברים שהיא לא עומדת מאחוריהם, לא מתנצלת, לא חוזרת בי, עומדת מאחורי האמירה. מדובר באנשים שיוצאים למשימת התאבדות, אבל לא על עצמם, על ארץ ישראל. רק בנט? וזו הבעיה. אתה יודע, בנט וגדעון, אתה יודע מה? וליברמן? ליברמן הוא האיש המושחת ביותר בפוליטיקה הישראלית. זה בושה וחרפה ששמים את האיש הזה על השיבר של משרד האוצר ושל ועדת הכספים. לא היה דבר כזה, לא היה דבר כזה מקום המדינה. יש מישהו ראוי בממשלה הזאת? מי? תראה, קודם כל, אנשים במחנה הלאומי שמחשיבים את עצמם כאנשי ימין. לא, שם, בצד השני. בני גנץ, ראוי. בני גנץ הוא שר ביטחון כושל ורופס, שבקושי מסוגל להבטיח שני חברי כנסת שבאים עם דגלי ישראל. אתה רוצה שהוא ינהל משהו בממשלה? זאת אומרת, אין שם מישהו אחד ראוי. את אומרת שהרכבת הממשלה מחר זה עוול, כלפי גם עם ישראל. זה לא רק עוול. היא אומרת כלפי פשע לאומי. זה המרמה הגדולה ביותר. מה שעשו נפתלי בנט ואילת שקד, כשהם יצאו לאותה הרפתקה מסוכנת, שבגללה אין לנו היום ממשלת ימין, שכבר הייתה יכולה להיות ממשלת ימין לפני, זה אופורטוניזם קר וטהור שמסכן. עכשיו אתה אומר לי, מי ראוי? הראוי היחיד, ואני אומרת את זה בפה מלא, לא בגלל שאני בממשלה שלו, זה ראש הממשלה בנימין נתניהו. בואי, האם בנימין נתניהו גם יש לו חלק בזה שמבחינתכם לא מוקמת ממשלת ימין? אולי סמוטריץ'. איזשהו חלק? בגלל שלא הסכים להרכיב ממשלה עם רע"מ, גם לכן אנחנו עכשיו הגענו למצב הזה, לא? עכשיו אני אענה לכם. ראש הממשלה בנימין נתניהו, הנה אני הורדתי את הטון. הצלחנו. זה בזכות הערוץ. הוא ראש הממשלה הטוב ביותר
שאי פעם היה למדינת ישראל, ואני אומרת לכם, הטוב ביותר שאי פעם יהיה למדינת ישראל בעשור ובשני עשור. הבנו שהוא לא יכל גם לחזור לעמדה שלו. ולמה? עצם העובדה שמדינת ישראל יצאה עכשיו ממשבר הקורונה לפני כל העולם, כולם בחוץ, בקניונים, בטיסות, בים, נהנים, נופשים, אנחנו נמצאים במצב שהכלכלה היא במצב הטוב ביותר מכל העולם אחרי משבר הקורונה. 4 הסכמי שלום בזמן C. אנשים פשוט לא מעריכים את מה שהיה. כל זה והוא לא הצליח להקים ממשלה? לא, לא, לא. כל ההצלחות האלה והוא לא הצליח להביא רוב? בוא לא נתבלבל. אז למה הוא לא הצליח? ראש הממשלה בנימין נתניהו הביא מיליון מצביעי ליכוד ועוד מיליון מצביעים שרצו אותו כראש ממשלה. גם גנץ הביא, זה לא עזר. סך הכל 2 מיליון מצביעים לליכוד ולנתניהו. אז למה הוא לא הצליח? בסך הכל, בגלל חרמות אישיות. של מי? גדעון סער. את אומרת שהממשלה שקמה היא רק לא ביבי. זאת אומרת, החיבור הזה היה, את חושבת שהיא תשרוד הממשלה הזאת? אבל רגע, אבל אם ביבי היה פורש, יכול להיות שהיה הממשלה. זה לא גוש הריפוי, זה גוש השנאה. מה שמחבר בגוש הזה, זה אנשים ששונאים, שנאת חינם. על שנאת חינם חרב בית המקדש, את חושבת ועל שנאת חינם תוכל חס וחלילה להיחרב מדינת ישראל. חברת הכנסת מאי, כן. גולן. כן. האם נתניהו היה נותן את רשות הליכוד לניר ברקת או ישראל קאט? רגע, הוא לא חייב, אנחנו יודעים. הוא לא חייב, אבל הוא רוצה להציל את המדינה. בחרו אבל בבנימין נתניהו. ממשלת שמד, ממשלה קטסטרופלית, מאיבוד המדינה. האם המעשה האצילי הקטן, שהוא היה מעביר את זה לניר ברקת, ישראל קאט, או למאי גולן? האם הדבר הזה היה מאפשר הקמת ממשלת ימין והצלת המדינה? יש לי סקופ, רוצה סקופ? בבקשה, נשמח לשמוע. הסקופ שלי הוא שגם אם ראש הממשלה היה נותן למאי גולן את רשות הליכוד, נפתלי וגדעון לא היו באים. היו באים. לא היו באים. אבל לא היה להם מצדקה. אתה רוצה לדעת למה? לא היה להם מצדקה. אתה רוצה לדעת למה? גם עכשיו, יקירי, אין להם מצדקה. אבל אתה אומר שזה משנאת נתניהו. לא. אין להם שנאה למאי גולן. אז אני רוצה להגיד לך, יש להם שנאה להצלחה הפנומנלית הזאת שנקראת הליכוד. הליכוד בראשות בנימין נתניהו. עכשיו, מעבר לעובדה שאף אחד לא יעז ולבוא למפלגה הדמוקרטית היחידה במדינת ישראל, שיש לה מעל 100,000 מתפקדים שבוחרים את היור שלה, מי יהיה היור שלה? זו התנסות וגזענות שאין כמותה. והשנאה הזאת שמחברת ביניהם לממשלת שמאל הקיצונית הזאת, לא רק תתפרק, אלא תביא אסונות על מדינת ישראל. את חושבת שתתפרק? אני רוצה שתבינו את הזעם שלי. רגע, אני שואלת אותך, את חושבת שתתפרק? כי קמה על שנאה? קודם כל כן, אבל אני רוצה שתבינו את הזעם שלי. הזעם שלי לא נובע מזה שאני חברת כנסת, אוקיי? הוא לא נובע מזה שאנחנו מאבדים את השלטון, או שבנימין נתניהו לא יהיה. אני נכנסתי לכנסת כדי לדאוג לארץ ישראל השלמה. זו השליחות שלי מהקדוש ברוך הוא. הנה, את רצית עכשיו בצעדת הגדלים לצאת עם חבר הכנסת בן גביר. ואיך זה שלא יצאת בסופו של דבר? אלו הם ניצני ממשלת השמאל החדשה. מה שעשה פה בני גנץ זה מנחה, זה peace offering, אומרים באנגלית, אל עבר ממשלת השמאל החדשה. שתי מדינות, כמו ששמענו. מעניין מאוד שיום שלישי אפשר ללכת עם דגלים באותו מסלול מקורי, אבל לפני זה לא היה. נו, באמת, מה, עם ישראל טיפש? מאי, שאלה לסיום. כבר לסיום? האם נתניהו עשה טעות? לא, אני חושבת שיש לנו עוד קצת. ניתן שניים. האם נתניהו עשה טעות שהוא לא קיים את הרוטציה עם בני גנץ? קודם כל, אני רוצה להגיד לך משהו. מה שקרה עם בני גנץ זה באמת היה בעינינו, בסוף הליכוד מורכב מאידיאולוגים. הוא מורכב מערכים ומעקרונות. כשאנחנו ראינו שאין פה שום סיכוי לממש איזושהי אידיאולוגיה וערכים ועקרונות שלהם, אז עשה לי פרצוף. ביבי הציע לו רוטציה עכשיו, לפני חודש. תראה, כשכבר לא הייתה ברירה. אין ברירה, אז אם אין ברירה, למה לא להשאיר אותו? שזה בין זה לבין ממשלה עם תומכי טרור ועם אבתיסאם מראענה שמכחישת שואה ורוצה להשמיד את זיכרון יעקב, אוקיי? ועם תמר זנדברג ומרב מיכאלי שרוצות שלא יהיו כבישים להתיישבות, אוקיי? אז בין זה לבין זה, מן הסתם, אתה יודע, אתה בוחר בחלופה יותר אבל, וזה אבל גדול. כל ממשלה שבה ראש הממשלה בנימין נתניהו היה ראש ממשלה חליפי או ראש ממשלה ברוטציה, היינו לפחות רגועים שמשהו רע לא יקרה לממשלת ישראל. כרגע אין שום ערובה, אין שום הבטחה לכך שממשלת ישראל תישאר, אומרים באנגלית, אינטאק, תישאר שלמה. בטוחה. ואני אומרת רגע, לכם, מאי, אני רוצה לשאול אותך שאלה. במשפט, אני אומרת לכם, הם לא למדו את משמעות המילה אופוזיציה. עכשיו הם ילמדו. איך אתם תהיו באופוזיציה? עכשיו הם ילמדו את משמעות המילה אופוזיציה. איך אתם תהיו באופוזיציה עכשיו? אופוזיציה לוחמת, זה נראה. האמת שבזה אני לא כל כך מקנה בה. אני לא כל כך מקנה בה. קשה לי יקי לחשוב שהליכוד הולך להיות באופוזיציה. זה גם אתם, גם חרדים. איך תסתדרו עם זה? קודם כל, יש פה גוש אידיאולוגי ערכי, גם אנחנו, גם החרדים, גם חבר'ה של סמוטריץ', אבל מעבר לזה אני רוצה להגיד לכם. הם חושבים, הם לא יודעים הרי מה זה להיות אופוזיציה לוחמת. היה להם נוח לשבת
על הכיסא ולהתנדנד מצד לצד. זאת אומרת, אתם הולכים להילחם ואתם לא הולכים לוותר. שחלק מהם מעזים עוד לקרוא לעצמם אנשי ימין, הם יראו מה זה אנשי ימין ערכיים ואידיאולוגיים, הם יראו מה זה אנשים שנלחמים על מדינת ישראל וארץ ישראל השלמה, ואני לא מקנה בהם באופוזיציה שלנו. מאי, הבנתי, הייתה... מאי גולן, תודה רבה, אנחנו חייבים, לסיים. יש לי שאלה אחרונה. יש לי שאלה אחרונה. אבל בטוח שיהיה מעניין. נשאל אותך אחר כך. אנחנו חייבים לסיים. תודה רבה. תודה רבה לך. נמצא איתנו רובן.